עושים אותה בעשבה. זוהי מצוות המגיד. מצוות המגיד לכל הדעות היא דאורייתא. יש מחלוקת, בלע מצה יצא או לא יצא. בלע מרור לא יצא. בלע אגדה לא יצא. אין דבר כזה לבלוע את האגדה. חייבים להקפיד, להסביר לאט לאט, לשיר עם הילדים, לתת לתוכן האגדה את החשיבות הכי גבוהה שיש בלילה הזה. מצוות המגיד היא המצווה הכי יקרה. יאכול מראש חודש, תלמוד לומר ביום ההוא. אי ביום ההוא יאכול מבעוד יום, לא אמרתי אלא בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אם זה כל כך גבוה, למה לא מברכים? לפני שנתחיל מה נשתנה, קודם כל נברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לספר ביציאת מצרים. למה לא מברכים? מפני שבכל השנה אנחנו מחויבים לספר ביציאת מצרים בלילות. ואנחנו אומרים אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו עד ברוך אתה השם גאל ישראל, סיפרנו ביציאת מצרים. ברכנו ברכה. לפני כן אמרנו אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, סיפרנו ביציאת מצרים. וכי בליל הסדר לא אומרים את זה? כיוון שברכנו קצת, זה הועיל גם בשביל סיפור יציאת מצרים. לכן חכם עיניו בראשו, בתפילת ערבית בליל הסדר מכוונים בשתי ברכות. אמת ואמונה מכוונים על סיפור יציאת מצרים. בהלל מברכים על ההלל בבית הכנסת, מכוונים על ההלל שבהגדה. ותבואו כולכם על הברכה ונזכה לאכול מהזבחים והפסחים בשנה זו בירושלים הבנויה.